ציפי לחגי ואמרתי בוא אליי כבר שנתיים לא דיברנו קח את האוטו ונראה אותך זה השומרון שלנו, 70 שנה לישראל ואולי 50 שנה לשומרון, לא יודע כמה זמן 3,000 שנה לשומרון 4,000 שנה לשומרון צריך לעשות מדי פעם שיר לשומרון, לא? אמר לי יש חמש על הדרך ניפגש תחת עץ ותן הבמה אמרנו שכשבאה יוזמה כזאת, אנחנו נהיה שותפים מכל הלב, כי התרבות יוצאת מהשומרון. שיהיה בהצלחה לכולם. עוד מעט כולם יבוא. כל העולם יבוא, לא רק תל אביבים או המערבים שלנו. כל העולם יבוא הנה. מה זה? פה יהיה, כמו שאמר פעם יואל משה סלומון, רבי יואל משה, על פתח תקווה שהיה ביצות, הוא אומר, פה דונם יעלה מיליונים פעם, תדעו לכם. בוא נשב קצת ביחד, בוא נמשום את הקרמים. שתיים, שלוש. אמר לי בוא, נשפמש